Angel. שלום לכולם, תודה רבה שהצטרפתם אלינו לעוד תוכנית של אשראה ימית. היום יום שלישי בשבוע, ואנחנו כבר, זהו, מקרבים, מריחים כבר את חג השבועות, ולכן אנחנו רוצים להתחיל היום קצת להתכונן ליום הגדול הזה, יום מתן תורה, יום ששינה את פני היסטוריה. בואו, בעצם... התחלנו כעם, לצאת לעולם, ועם זו תהילתי יספר ולספר לכל העולם, יש אלוקים, הוא נתן תורה, מה התפקיד של כל אחד ואחד מאיתנו? אנחנו רוצים לקחת חמש נקודות מתוך המעברי החג, כדי לקחת משהו לחיים שלנו, נתחיל היום, נמשיך גם מחר בעזרת השם, כדי שנוכל להתכונן ליום הזה בצורה הטובה ביותר, וה... נכונה ביותר, כי כן, אנחנו צריכים הרי להתכונן כדי לקבל, כמו שחג שבועות נקרא שבועות, על שם, בין השאר, שבעת השבועות שאנחנו מכינים את עצמנו ליום אחד, ומה שהספקנו, הספקנו. ואם נספיק לקחת גם קצת אחר כך, יהיה טוב, אבל אם לא, בואו ננצל את היום הזה. אז איך מנצלים את היום הזה ואיך לא? איתי באולפן, לא אחר מה שמוטי קופפר ברדיו כל חי, 92.8, 93 FM בשידור חי, ופה באולפני דברות הבמה יש לנו עוז. כהן לתת לכם את המיטב ואת המירב לצאת מוכנים לקראת חג השבועות. אז איך מתכוננים ואיך לא? כל זה ועוד בתוכנית שלפנינו. בואו נתחיל. טוב, אחרי פתיחה כזו עצמתית, מה אפשר להגיד? טוב, בואו נתחיל קודם כל אה, לא להתבלבל. לא להתבלבל. פירוש הדבר, אתה יודע, לפעמים אתה כל כך רוצה, אבל אתה לא יודע מה לעשות, איך לעשות, האם אני בכלל בתמונה הזאתי, אז צריך לזכור תמיד, תמיד, תמיד. מה שאנחנו רואים בחיינו זו תמונה חלקית. במידה מסוימת איזשהו קצה קצהו של קרחון, מתחת לעולם שלם של אינפורמציה. גם כשאנחנו מסתכלים על בן אדם, כשאנחנו מסתכלים על בן אדם, תנסו לחשוב, ולו לרגע, מה הבן אדם הזה עבר? בשעה האחרונה, ביום האחרון, בשבוע האחרון, תסכימו איתי שאין לנו אפילו שמץ של מושג, וגם על האנשים הקרובים ביותר אלינו, האישה, הבעל, הילדים. מי שיכול לדמיין מה ילדיו עברו, אפילו מתחילת השבוע, זה הכל? ממש לא, אני אומר לכם, גם אם תנסו, אתם יכולים לדעת מה הם עוברים בראש שלהם, ששם עיקר ההתמודדויות של כל אחד מאיתנו. אבל כמו שאנחנו לא יכולים להבין בני אדם, אנחנו גם לא בהכרח יכולים להבין את הסיטואציות שאנחנו מתמודדים בחיים. ולכן, אל תקפצו למסקנות ממה שאתם רואים, חיוביות יותר. או חרביות פחות. למשל, מעמד הר סיני, כאשר בעצם מגיעים להר סיני, בורא עולם מצווה למשה רבנו, אלעזר ואיתמר, אה, סליחה, נדב ואביהו, שני הבנים של אהרון, עם אהרון לעלות עם שבעים הזקנים להר. בואו נקרא לכם איך זה כתוב. כתוב כך, ואל משה אמר, עלה אל השם, אתה ואהרון, בסדר? משה ואהרון זה מובן, נדב ואביהו, שני הבנים של אהרון, נפלא, ושבעים מזקני ישראל. אוקיי, מובן, הם עכשיו הולכים לעלות אל ההר. אבל חסרים לי פה שניים. לאהרון היו ארבעה בנים, נדב ואביהו, ואלעזר ואיתמר. ארבעה בנים, נו, איפה שני הבנים האחרים? מה קורה לאלעזר ואיתמר? מישהו שכח אותם שמה? סליחה. תבינו, שאלעזר ואיתמר חז"ל אומרים שהם היו בדרגה גבוהה יותר מאשר 70 הזקנים. כידוע, בגמרא מסכת עירובין, כאשר שם הגמרא מספרת איך היה סדר לימוד התורה. כאשר משה רבנו היה מלמד, קודם כל, מצווה אחת, הוא היה מלמד מצווה אחת את אהרון. אהרון הבין את המצווה. הבין אותה, למד אותה, ואז מכניסים את שני הבנים של אהרון אל הזר ואיתמר. ואז משה רבנו מלמד את אל הזר ואיתמר, והם שומעים את זה פעם אחת, ואהרון שומע כבר פעם שנייה את אותה מצווה. ואז מכניסים את 70 הזקנים, נקודה חשובה, 70 הזקנים נכנסים רק אחרי אל הזר ואיתמר. ואז משה רבנו מלמד את הזקנים את אותה מצווה, אהרון שומע את זה פעם שלישית, הבנים פעם שנייה והזקנים פעם ראשונה, וכידוע, ואז נכנס כל עם ישראל, משה רבנו מלמד את כל עם ישראל את המצווה. אהרון שומע את זה פעם רביעית, הבנים פעם שלישית, הזקנים פעם אה, שנייה, והעם פעם ראשונה. ואז, כידוע, משה רבנו יוצא, אהרון מלמד את כולם, אחרי זה אהרון יוצא, ואלעזר ו... נדב ואביהו מלמדים... סליחה, עוד פעם, מה קורה לי? אלעזר ואיתמר מלמדים את, את המצווה, ורק אחרי זה הזקנים. נו, אז למה אלעזר ואיתמר לא עלו על הר סיני? מי שכח אותם בבית, כידוע, כן? למה הם לא עלו? אלא, ככה אומר חז"ל, כמסביר הטור בפירושו על התורה, אומר, נכון שאלעזר ואיתמר גדולים בחוכמה מהזקנים, שכן הם מלמדים את התורה, וידע שבעליליה נתחייבו. זאת אומרת, כל מי שעלה להר בסופו של דבר נפטר. כידוע הרי שנדב ואביהו נפטרו, ופשוט דחו להם את העונש רק לאלף בניסן, אבל הם נגזר עליהם למות. ואם אלעזר ואיתמר היו עולים, גם הם היו נגזר עליהם למות. ולכן, הקדוש ברוך הוא לא רצה שזרעו של אהרון ייכרת, מה שנקרא, שיהיה לו המשכיות. אז הוא לא ציווה לאלעזר ויטמר לעלות. ואם אני נכנס רגע לנעליים שלהם, הייתי מרגיש, לא יודע מה, קצת uh, מקופח. מהשקופים בעם. למה אנחנו לא עולים? מה, מה, אנחנו פחות טובים? מה קרה? מה, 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 הזקנים האלה, תאמין לי, אנחנו... וכן הלאה. לא להתבלבל מדברים שאנחנו רואים. לדעת שאנחנו רוצים לקבל את התורה, ולדעת שיש נותן התורה, ויש מישהו שמנהיג פה את העולם, ולכן שאני אומר לא להתבלבל, כי אנחנו נראה דברים לפעמים שכאילו מה? בואו ניכנס רגע למגילת רות. החתם סופר מביא את הדבר הידוע, כאשר בעצם נעמי, אשתו של אלימלך, האימא של מחלון וחיליון, והחמות של נעמי ועורפה, כאשר היא חוזרת חזרה משדות מואב, כאשר היא איבדה את בעלה, את שני הבנים שלה, עורפה כבר נטשה אותה והיא חוזרת אך ורק עם כלתה. אין לה כסף. אין לה כלום. התקווה היחידה שלה זה מי שנמצא בארץ, והוא בעצם אה, בועז. בועז זה הקרוב משפחה שלה, ככה זה על ככה אומרים שבעלי אלימלך, שלומי, לא היה אחיו של סלמון. סלמון היה אה, אח של אה, אבי בועז. אה, אז כבר תמיד יש פה קצת אה, איזשהו קשר. ואז גם אה, היא עצמה היא בת אביו של בועז. היא אחיינית והוא אחיין, בקיצור כולם... הם משפחה של בועז. בועז, גדול הדור, שר ושופט, אדם מוברג בשפה שלנו, ברמה הכי גבוהה. זו התקווה שלה. היא מגיעה לבית לחם, ובעזרת השם היא תדבר לא עם בועז, כי לא מתאים ש... אתה יודע, בכל זאת, דרכן של הצנועות, היא לא תבוא לבועז, אה, שלום, אה, בועז, אתה יודע, אנחנו משפחת, <laughs> אתה יודע, בוא, בוא, תארגן לי איזה משהו, בכל זאת, אתה יודע. הייתי יותר עמידה, וכן הלאה. אז התקווה העיקרית שהיא לא בועז, היא בועז, אבל הדרך שלה להגיע לבועז היא, מי? יפה, אשתו של בועז. אז נעמי חוזרת לארץ ישראל, חוזרת לבית לחם, יש לה תקווה אחת, קצה חוט, קצה חוט, שבעזרת השם, אם היא תוכל לאחוז בו, אולי, מה שנקרא, העתיד יהיה עיר לפנים, והיא מגיעה לארץ. ואיך שהיא מגיעה לבית לחם, היא פתאום רואה הלוויה. יושב בסתר על יום אצליש עדיין תלונן. הלוויה של מי? מי נפטרה? מספרים לה מי שנפטרה? אשתו של בועז. אני עוצר פה, ולכאורה אני נכנס לנעליים של נעמי, וזו הרגשה כאילו, די, אלוקים, נו די, די, זה כבר לא מצחיק מה שנקרא, באמת, נו מה? אתה חושב, היא היחידה שנשארה מכל המשפחה. היא הכל עלה, היא הייתה צדיקה. היא באמת רצתה לעשות טוב בסופו של דבר גם בעלה, גם הילדים, גם הכסף, גם הכל, והיא חוזרת בבושת פנים. ואז אני גם צריך לקחות, לא, לא, כאילו מה, מה, אלוקים, מה, חס ושלום, קח אותי וזהו, זהו. ממש לא. אומר החתם סופר, שימו לב טוב, הרי בזכות זה שאשתו של בועז נפטרה, רות הרי נפגשת עם בועז, היא מתחתנת עם בועז, היא, יש לה ילד מבועז, ובועז הרי נפטר יום אחרי זה. זאת אומרת שנעמי הוברגה לתוך המערכת בצורה הטובה ביותר שהיא לא יכלה אפילו לדמיין. החלומות הכי טובים. אז הנקודה הראשונה עבורנו בחג שבועות, חג מתן תורה, לא להתבלבל. ואני אומר לא להתבלבל, מכיוון שלפעמים אתה מרגיש, אולי חג שבועות לא קשור אליי כל כך. חס ושלום, מה הכוונה? לא יודע, אולי זה לבני תורה בלבד, למי שלומד כל היום תורה, אתה יודע, זה כאילו... מה עכשיו אני, יום הדין התורה, מה אני אתפלל על התורה? אני מרגיש שכמעט ואין לי, אין לי קשר לתורה, אני מנסה לקבוע איתי לתורה. חס ושלום. יום מתן תורה. הוא של כל עם ישראל, ובמידה מסוימת של כל העולם. אם העולם היה מבין את ערך היום הזה, שאלוקים בעצם נתן הוראות יצרן, מפת אוצר, איך לחיות בעולמו. תבינו, זה כל העולם היה צריך לצבוע על דלתותינו, לדפוק בדלת, כאילו תלמדו אותנו, בבקשה, תסבירו לי מה אלוקים רוצה. תחשבו, כל מי שמסתובב עכשיו בעולם, חי את חייו, הכל בסדר, אבל אם הוא לא ידע, למה הוא חי? מה הוא צריך לעשות פה? מה קורה שניונת אחרי שהוא עוצם את עיניו אחרי 120? מה מחכה לו? יקיריי, אך ורק מפת האוצר של מי שברא את העולם, איך שזה מוגדר כהוראות יצרן, אז הוא היה מבין את היום הזה ומחבק אותו, מה שנקרא. לכן אנחנו שייכים כולנו לחג מתן תורה, ואם הזכרנו את החתם סופר בסיפור של נעמי, נמשיך עם החתם סופר לנקודה אחת שנוהגים, אומר, עם ישראל... לייפה את הבתי כנסיות, את הבתים, בפרחים, צמחים, כל זה עצי סרק. לא שמים שם פירות. עצי סרק. למה דווקא עצי סרק? הוא כותב כך. למה דווקא עצי סרק? הוא רוצה להגיד, מנהג ישראל קדושים. להניח עצי סרק בבתי כנסיות ביום טוב של שבועות. והוא אומר כך, שבא לומר שאף הנדמים בעיניהם לעצי סרק, מה קורה אם אני מרגיש עץ סרק? תשמע, אין לי פירות. אין לי כלום, אני לא, אני גם בכלל רוחנית נופל כל הזמן, השם יעזור לנפשי. לא, גם אם אתה אחד כזה, שאין בהם לא טעם ולא ריח, והכוונה היא לא תורה ולא מצוות, גם להם יש חלק ביום הזה של קבלת התורה. לצורך העניין הזה אנחנו צריכים להבין שגם אנחנו, אם אנחנו לא הכי הכי מושלמים, בסדר? נכון, אנחנו בדרך להשתפר, ויום הזה זה יום שקשור לכל אחד מאיתנו. אנחנו רוצים חלק בתורה שיהיה לנו, שיהיה לילדינו, לזרע זרנו עד עולם. וכן הנקודה השנייה היא לדעת שגם לך מגיע. מה שאומר גם לך מגיע כי כל יהודי באשר הוא חשוב. הנביא אומר את זה על רחל. מה זאת אומרת? רחל, יש פסוק מאוד ידוע שכתוב ככה בנביא ירמיה. רחל מבכה על בניה, מענה להנחם על בניה, כי איננו. בסברים המפרשים, יש פה בעיה בפסוק. זה מתחיל בשון רבים. רחל מבכה על בניה, לא על בנה, על בניה, לשון רבים. מענה להינחם. על מי? על בניה, שוב פעם, לשון יחיד. מה, למה היא מנהה להנחם? כי איננו. מה זה כי איננו? היה צריך להיות כתוב, כי אינם. נכון? מה זה כי איננו? איננו זה לא שאני יחיד. אלא יקיריי, כולנו הבנים של הקדוש ברוך הוא, אבל כל אחד צריך להרגיש כי איננו. כבן יחיד, כבת יחידה לקדוש ברוך הוא. תנסי להרגיש את זה, את לא לבד. את בת יחידה לקדוש ברוך הוא. כבר לא שיש לו מיליארדי ילדים, כאילו מה, יש לו זמן בשבילי. ההרגשה צריכה להיות, וזו המציאות, שאנחנו... כמו בן או בת יחידים לקדוש ברוך הוא, ולכן כן מגיע לכל אחד מאיתנו אה, לשאוף, לרצות, רק בואו ניקח כמה נקודות חשובות לא להרוס לעצמנו. א', אל תיתנו למצוין להרוס את הטוב. מה זאת אומרת? כל אחד מאיתנו עושה מצוות. בואו, אפילו ריקנים שבישראל מלא מצוות כרימון. אז כל שכן אתה ואת, בסדר? וגם אני אי רצון. אז הנקודה העיקרית... כיוון שאנחנו לא מצוינים כמו שרצינו, לא יודע הרב, אני יודע שאני צריך יותר. אנחנו גורמים למצוין, שהוא פוטנציאל חמוד, אני לא אומר שלא, להרוס את המספיק טוב. אז אנחנו צריכים לאחוז את החבל משני הקצוות, לשאוף לכמה שיותר בעזרת השם, אבל גם להודות ולשמוח במספיק טוב שיש לנו בינתיים. וככה אנחנו מתקדמים, יש לנו עוד 120. לא לוותר לעצמנו, אבל גם לא להרוס את מה שעשינו. דבר ראשון. בואו נגדיר את זה ככה. בוא לא נזלזל במה שאנחנו כן עושים, מפאת הדברים שאנחנו עדיין לא עושים. עוד פעם, בוא לא ניתן לעצמנו לזלזל במה שאנחנו כן עושים, אנחנו עושים, מפאת הדברים שאנחנו עדיין, ואני מדגיש, עדיין לא עושים. בסדר? זה לא איזשהו הכל או לא כלום. או שאני צדיק יסוד עולם, או שאני לא עושה שום דבר. אז אני רוצה, אדרבה, לשים דדליין, תפסיק פאגר עם השטויות שלך, אתה רואה שיש 49 יום. ואתה צריך להתקדם, כל יום הוא חשוב בפני עצמו. לכן רואים ש-49 יום זה לא רק היעד הוא חשוב, גם הדרך חשובה. לא רק להגיע לאיזשהו יעד נחשף, אם לא סיימתי את הש"ס, אז זה לא שווה שום דבר. לא, כל דף הוא חשוב, כל שורה היא חשובה, בסדר? להתחיל להעריך את הדרך, ובסופו של דבר, גם יהי רצון שנגיע ליעד, בתנאי אבל שנרצה. זאתי הנקודה השלישית. נקודה ראשונה, לא להתבלבל. נקודה שנייה, כן, גם אתה ואת ראויים, בסדר? ודבר שלישי, לא להתבלבל, אלא לרצות. מה זאת אומרת לרצות? שימו לב טוב. מביא הרב מסטמר, הוא מביא מדרש שלא הכרתי אותו, הוא מדרש מאוד עוצמתי, והוא אומר כך, לעתיד לבוא. יביא הקדוש ברוך הוא את הר תבור ואת הר כרמל לבנות עליהם את בית המקדש. אוקיי? איך זה בפועל משאיר לקדוש ברוך הוא, אבל שימו לב טוב. מחזיר אתכם 3,330 שנה אחורה. כאשר בורא עולם בעצם בא לתת את התורה, מגיעים הרים למכרז, מגיע הר תבור, מגיע הר כרמל, ואומרים לקדוש ברוך הוא, תן את התורה עלינו. בורא עולם מחליט שההרים האלה הם ערים גבנוניים, הם קצת יותר מדי גבוהים או גבתנים. לא, לא מתאימים למתן תורה, והוא נותן את התורה על הר סיני, הר קטן וענב וצנוע, עליו תינתן התורה. אבל בכל זאת, נכון שהם לא נבחרו, אבל הם רצו לפריימריז, מה שנקרא. הם, הם כן רצו, הגישו מועמדות. האם זה בטל? כאילו, זה, זה לא נחשב, כאילו, ממש לא. מכיוון שהם רצו, הם רצו כדי לנסות להיבחר אפילו. להיבחר למה? לא לאיזה שטויות, להיבחר שתינתן עליהם התורה. הכוונה הייתה ממש טובה. אז גם אם אלוקים לא בוחר בך על עצם הכוונה, אתה תתוגמל. אומר המדרש, שאדרבה, שלעתיד לבוא יביא הקדוש, זה ילקוט שימעוני בישעיה, אות ש״צ״א. לעתיד לבוא יביא הקדוש ברוך הוא את הר תבור ואת הר כרמל, לבנות עליהם את בית המקדש, ויזכו לכל בזכר ההשתוקקות והרצון שהיה להם בעת נתינת התורה, שהתורה תינתן עליהם, כמבואר במדרש, ודברים קל וחומר. ואז ככה, אם דומם, שימו לב טוב, הרים. זוכים לכזה עיקר וגדולה, בורא עולם, מעריך אפילו את הרצון שלהם. אז קל וחומר, אומר הרב, לבן אנוש, שבוודאי, שימו לב טוב, יזכה למדרגות עילאיות, אם רק ישתוקק וירצה לקבל את התורה. קל וחומר לבן אנוש. בכוונה אתה, אני ואת. יזכה למדרגות אי להיות, לא יודע מה זה, אבל אני מחכה שזה יקרה, בעזרת השם. אם רק ישתוקק, אני אזכה את זה, רק אם רק, רק ישתוקק ויזכה וירצה לקבל את התורה. אז הנקודה השנייה, השלישית עבורנו, זה לרצות, יקיריי, ולרצות, לכן אנחנו רוצים באמת לזכור, יש גם מדרש, ב... רש"י מביא את זה, על שופטים. אומר רש"י ככה, כתוב על שירת דבורה, אנוכי להשם, אנוכי אשירה. פעמיים כתוב שמה. למה כתוב פעמיים? אנוכי, אנוכי להשם, אנוכי השירה, אומר רשי. אנוכי, אנוכי כפול. שמעתי מדרש אגדה, אומר רשי. לא קיפח הקדוש ברוך הוא שכר תבור וכרמל. מזכיר את זה שני הערים שהדיברנו קודם. שבאו למתן תורה, לתת עליהם את התורה, וחזרו בבושת פנים. יחס לא נבחרו, נכון? נו, אז מה? אז כביכול זהו נמחקים מפני היסטוריה? ממש לא. אמר להם הקדוש ברוך הוא. סוף דבר אני פורע לכם בכפליים. כי נאמר בהר סי� אנוכי השם אלוקיך, נכון? עשרת הדיברות מתחילי, מתחילות, אנוכי השם אלוקיך. אז אנוכי אחד נאמר בהר סיני, ובתבור יאמר, אז הוא אומר לו, אדרבה, כפליים. מה זאת אומרת? יאמר, אנוכי אנוכי, נאמר בסיני, אנוכי השם אלוקיך, פה יהיה אנוכי אנוכי, בכרמל, נאמר גם כן כאשר היה אליהו נביא, השם הוא האלוקים, השם הוא האלוקים. שוב פעם, אלוקים מתגמל גם מי שלא נבחר, גם מי שאבל רצה. אז אני חוזר על של... לא, שלושה יסודות. לא להתבלבל ממה שאנחנו רואים. יקרו דברים, ניפול ברמה כזו או אחרת. לא להתבלבל, יש פה תוכנית אלוקית לדבר הטוב ביותר שיקרה מצד אחד. מצד שני, תבין שאתה ראוי. אתה לא פחות מעץ סרק, חמוד שלי. תשאף, תרצה, ואז בזמן השם גם תקבל. אבל איך מקבלים? ומה מקבלים? כל זה ועוד אחרי הפסקה קצרה, וכבר חוזרים. תודה רבה שעזרתם עלינו ואנחנו מתכוננים היום לחג שבועות. החג של מעשה לכאורה אין לו שם. מה זאת אומרת אין לו שם? הרב, קוראים לו חג שבועות. נכון, בתנועה נכתב עצרת, אבל הרעיון מבחינתנו, כל חג, דיברנו על זה, יש לו את המהות של החג בתוך השם. פסח, השם שילוקים פוסח על דתות בני ישראל, סוכות, ענני כבוד, סוכות ממש. אני מבין, שבועות? מה? הבנתם? מה הרעיון של החג הזה, השם הזה? אז יש אומרים שזה שתי שבועות הרי, שהקדוש ברוך הוא נשבע לנו שהוא לא יעזוב אותנו, לא משנה מה קורה. ואף על פי שחטא ישראל הוא מצד אחד, ואנחנו נשבענו לקדוש ברוך הוא שאנחנו לא עוזבים אותו, לא משנה מה אנחנו רואים, ולכן מעבר לזה גם יש את ההכנה של שבעת השבועות, הכל נכון, אבל עבורנו, נשבענו לקדוש ברוך הוא שלא עוזבים אותו, וזה קצת מגוחך, אבל זה הרעיון. אנחנו רוצים לחזק את עצמנו, שגם אם אנחנו רואים משהו שמבלבל אותנו, עברנו נע מצד גלים, עברנו ברוך השם יום ירושלים, אף אחד לא יודע באמת מה קורה עם פני השטח, אתה יודע, השטח רועש וגועש, סומכים על בורא עולם שהכל יהיה לטובה, בעזרת השם, אבל עבורנו, כלל ראשון אמרנו. לא להתבלבל מה שרואים. נתנו דוגמה במעמד הר סיני, היום הגדול הזה, שזה כבוד אדיר כביכול. מי יעלה בהר השם? משה, אהרון, ואז נדב ואביהו ושבעים הזקנים. ואמרנו שלאהרון היו עוד שני בנים, אלעזר ואיתמר, למה הם לא עלו? בורא עולם ידע שכל מי שיעלה להר ברמה כזו או אחרת, הם... זה נושא שצריך להיכנס אליו, אבל הם יענשו, ואז בעצם הם ימותו. ואם אלעזר ואיתמר היו לים גם. לא היה נשאר אף אחד מזרעו של אהרון. מה עם הכהנים? מה יהיה איתם? אז בורא עולם אומר, כביכול, תשארו למטה, תסמכו עליי. נכון שאח שלך קיבל משרה יותר טובה, נכון שאחותך מצליחה יותר ממך, היא התקבלה לסמינר ואת לא. תסמכי על בורא עולם שהוא יודע למה הוא עושה מה שהוא עושה, ורק הדברים התבשרו. בסופו של דבר, לטובה, כך ראינו גם אצל נעמי, כאשר היא חוזרת לבית לחם. אומר החתם סופר שלכאורה קצה חוט שלה היה אשתו של בועז, דרכה היא תגיע לקרוב משפחתה בועז, ובעזרת השם הוא יסדר אותה פה, קצת היה פה ושם קצת קשרים, וכשהיא מגיעה דווקא אז... לא יכלה איזה שבוע אחרי, בדיוק אותו רגע. אשתו של בועז נפטרה? נו באמת, נו באמת! אבל רק בזכות זה נכנסת אה, רות לאותם נעליים, ובעצם זוכה להקים דור של מבורך, ונעמי מקבלת את המשרה של המטפלת, וכל הדברים מסביב, ככה שאתם אומרים שכל זה היה לטובה, גם אם נראה לנו של אל תקראו לי נעמי, כמו שהיא אמרה, קראו לי מרה. ראשון שהמר, שקי לי. אני מרגישה שאתה אמר, לא טוב לי, אבל תראי שהאמר הזה הוא כמו תרופה, שבסופו של דבר יהיה טוב, ולכן אנחנו צריכים לזכור, להשתוקק אמרנו, לרצות, ואנחנו לא פחות, מהר כרמל והר תבור, שאתה רואה שהם באו למעמד הר סיני, הם רוצים שתינתן עליהם התורה, וגם אם היא לא ניתנה בפועל, הם יזכו לשכר, לעתיד לבוא, כך מביא המדרש, גם הם, עליהם תיבנה בית המקדש, הם, נאמר להם בפסוק, אנוכי אנוכי, אנוכי השם אלוקיך פעמיים, השם רואה אלוקים בהר תבור. בקיצ נקודה אחת אחרונה. לא הכרתי את המדרש הזה, אבל אני אקרא לכם מדרש שאותי מאוד מאוד זיעזע. המדרש נמצא במשלי פרשה י"ג, כתוב כך: כל מי שישן על מיטתו בלילה, וחושב בליבו ואומר, למחר אני משכים, ואעשה עם פלוני טובה, מה קורה לו? עתיד לשמוח עם הצדיקים בגן עדן, לעתיד לבוא. אדם הולך לישון, עם השתוקקות, עם רצון. לא, אני אקום בבוקר, חכה, אני אטפל בבן אדם הזה. הוא עוד לא יודע עם מי הוא מתעסק, הוא לא יודע. לא, בדיוק ההפך. אתה הולך לישון בלילה, אתה הולך לישון בלילה, ואתה אומרת, איך אני הולכת לשמח מחר, בעזרת השם, את הבן שלי, את הבת שלי, את בעלי, את אשתי. אדם הולך לישון בלילה, עם מחשבה טובה, לעשות טוב למישהו אחר. למחר אני משכים ואעשה עם פלוני טובה, עתיד לשמוח עם הצדיקים בגן עדן, לעתיד לבוא. יפה, אז זאת הייתה הנקודה השלישית, הרצון, ההשתוקקות, ולכן במידה מסוימת גם אוכלים מאכלי חלב, אמרנו מאכלי חלב, אנחנו אוכלים מאכלי חלב, א', יש אומרים, כמובן הסיבה הכי פשוטה, כאשר ניתנה התורה, ניתנו גם ההלכות. עד לפני כן יכולנו לאכול בשר כזה, בצורה כזאת, ופתאום הבנו שבורא עולם מקדש אותנו, ואנחנו לא יכולים לאכול, יכולים לאכול כל בעל החיים שאנחנו רוצים, או איך שאנחנו רוצים, יש הלכות שחיטה, הלכות מליחה, וכל הפרוצדורה, שנייה, תן לנו ללמוד את זה, לראות איך עושים את זה. בינתיים, בואו נאכל איזה קוטג' או משהו כזה, בואו נאכל איזושהי גבינה או מאכלי חלב, אז זה אחת הסיבות, וזה נכון, אבל יש עוד כמה נקודות שעבורנו, על דרך המוסר נקרא לזה, איך עושים גבינה? אה? איך עושים גבינה? אז יש אומרים שפעם, לפני הרבה מאוד שנים, היום היה רועה צאן אחד שהיה לו נוד של עור, ובפנים היה לו חלב, ופשוט מאוד הוא נרדם מתחת לעץ, והשמש הייתה קופחת, והנוד של החלב שלו בשלב מסוים, בעקבות חי... חיידקי חלב, שהיה בפנים, החמיץ לו. כשהוא בא לשתות מהנוד, הוא רואה שזה קשה. מה קרה פה? נהיה פה קשה. אז כך התחיל עולם הגבינות, והתפרס בעולם. כאשר החלב מחמיץ, ופעם לא היו מקררים, אז חלב היה מחמיץ מאוד מהר. אפשר כל הזמן לזרוק את החלב, זה חבל, בל תשחית. ואז ככה בעצם ממציאים את הגבינה, יש גיבון קצר, יש גיבון ארוך. כל הגבינות שאנחנו רואים היום זה בעצם שורשים של חמה חלב שהחמיץ, בגדול. שיעור עבורנו, בפסח... מיגרנו את החמץ, לא רוצים שום חמץ, אנחנו זקים ונקיים. אבל כל השנה אנחנו צריכים להתמודד עם חמץ, אין מה לעשות. אז בחג שבועות אפשר להגיד שאנחנו לומדים לקחת את החמץ ולהוציא ממנו פוטנציאל. זאת אומרת, לא רק חמץ כחמץ של עיסה, של בצק, אלא גם עם משהו מחמיץ לנו, לא יודע מה. אתה עם פנים חמוצות, אתה מרגיש שלא טוב לך, אמרו לך ככה, אמרו לך אחרת, למה עשו לי ככה, למה דווקא אני? יקיריי, לומדים שגם מהחמוץ אפשר לעשות מזה גבינה. תינוק אוכל חלב. אנחנו רוצים בחג שבועות להיות כמו תינוקות. לא, תינוק א', א אין לו דאגות. אין לו דאגות, כגמול עלי אמו. יש לי אבא ואימא. הם שישברו את הראש, הם שיחשבו מה יהיה ואיך יהיה. אני סומך עליהם. אז כתינוק, כגמול עלי אימו, יהי רצון שגם אנחנו, אחרי שנפרע את חווינו כהשתדלות, לסמן וי, מה שנקרא, עשינו את ההשתדלות שלנו. מפה, בוא נסיר כל דאגה מליבנו. אין מקום לדאגות, כי זה לא מקדם אותנו לשום דבר. בוא נלמד לאהוב את מה שיש. כי מה שיש כרגע זה רצון השם. ואם זה רצון השם, זה הכי טוב שבעולם שיכול להיות עבורי. ואם אני אריב עם מה שיש, אני רק מכאיב לעצמי. אני רק פוגע בעצמי. להבדיל, להבדיל, אבל עכשיו אם שוטרים עוצרים מישהו ושמים עליו אזיקים וכושרים אותו לאיזה עמוד, כמה שמנסה לריב עם זה, ואתה, לא, למה אני דו... יופי, אין בעיה. מהאזיקים אתה לא תוכל להשתחרר. אתה סתם מכאיב לעצמך, סתם פוצע את עצמך. ככה גזר עליך הקדוש ברוך הוא, שוב פעם, לא בדוגמה של האזיקים, אבל ברעיון, אם עכשיו קורה משהו, זה המצב, עד שישתנה, נשחרר. נשחרר כדי שלא נוסיף סבל על הכאב שגם ככה יש. ולכן אנחנו רוצים להתחזק בנקודה האחרונה, שהיא בעצם נקודת הענווה. אם התחלנו עם הר סיני שדווקא עליו ניתנה התורה, דווקא על הר סיני כדי לחנך אותנו באמת שהקדוש ברוך הוא לא מחפש הרים גבוהים, אתה יודע, בלאגן, אחד שמתגאה, ואני ככה, ואני אעשה, ואני, ו... לא, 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 לא. לא. לפעמים דווקא הענווה, הפשטות, התמימות, היא זאת שמקנה לאדם את הדרגות הגבוהות ביותר, ולכן כתוב בחזל כך, ויהי כאן שם ישראל נגד ההר. מה זאת אומרת, ואיחן שם ישראל נגד ההר. אומר רש"י כידוע, ואיחן כאיש אחד בלב אחד. אומר הנחל קדומים, זה החידה, אחדות תיתכן רק כאשר ישנה מידת הענווה בכל אדם. אחדות תיתכן רק כשיש מידת הענווה בכל אדם. אפשר לקחת את זה גם לשלום בית, אפשר לקחת את זה גם בישיבה, בעבודה, בהכול. אם אנחנו רוצים אחדות, צריך תבלין אחד עיקרי, והוא ענווה. שאין אדם מתגאה על חברו, במקום לחשוב מה מגיע לי, מה הזכויות שלי, איך אני יכול לשרת? איך אני יכול להעניק? איך אני יכול כביכול להוריד את הראש, שמישהו יוכל אפילו לשבת על גבי? משום שהשקיפו ישראל נגד ההר, עם ישראל תורה רואה את הר סיני, אל הר, אשר זכה שתינתן עליו התורה, למה הוא זכה? כי נמוך הוא מההרים האחרים. למדו ישראל בהבטה זו. את ערך מידת השפלות והענווה. הבנתם? ויחן שם ישראל, כשעם ישראל הגיע להר סיני, למה פתאום הם הפכו להיות עם אחד בלב אחד? איך זה קרה פתאום? מה, כל הדרך עד עכשיו הם, הם היו בסכסוכים, אז מה קרה? אלא פתאום הם רואים מהר סיני, והנה הרבה מלמד אותנו. למה הקדוש ברוך הוא בחר בו? כי הוא היה ענו, אז אנחנו נלמד ממנו. לכן הם זוכים למידת הענווה והשפלות, ולידי כך הגיעו לויחן. כי איש אחד, בלב אחד, לכן אומר הבני סוחר, שזה הסיבה שחודש סיוון, שאנחנו בראש חודש היום, מכירה, חודש טוב, מזלו הוא, מה מזלו? יפה, מזל תאומים. מזל תאומים, כן, מרמז על אחדות, מרסבל האחדות ששרה בבני ישראל בחודש זה, בשעת מתן תורה, ואת האחדות שנתקיימה בין העם. בין הקדוש ברוך הוא לקונה באמצעות נתינת התורה. זאת אומרת, גם התורה היא חיברה בינינו לבין הקדוש ברוך הוא, וזוהי העבודה שלנו, יקירה, להתכונן לחג שבועות, לעשות את ההכנה המצטרכת, לעשות את ספירת העומר ולדעת שכל יום הוא חשוב. וכשיגיע הרגע ונגיע למתן תורה, שכל שנה אנחנו אומרים, בבריקת התורה גם, נותן התורה, לא נתן התורה, נותן התורה בהווה. תזכרו שבממד הר סיני כל החולים נתרפאו, היה הרגשה אדירה של התעלות רוחנית שחוזרת כל שנה. זאת אומרת, לא רק שבניסן נגאלו, ניסן עתידים להיגאל, כי היה אז את ההשפעה הרוחנית, כך גם מתן תורה כל שנה ושנה חוזרת אותה השפעה רוחנית, שאני יכול להתעלות מעל כל השטויות שלי, מעל כל המצרים שהייתי, תחשבו לפני 49 יום, הם היו במ"ט שערי טומאה, ועכשיו הם מגיעים לדרגה של נבואה. זאת אומרת, גם אם אני בשיא השפלות שלי, בסדר? אני פותח דף חדש, ואני מקבל את התורה, מי נותן התורה, ופותח דף חדש לעתיד חדש לי ולכל עם ישראל. אבל, כיוון שאני צריך להודיע לכם, הודעה אחת קצרה. אנחנו התחלנו את הסדנאות שלנו כבר, ברוך השם, נכון? אבל כיוון שנוצר ביקוש, פתחנו עוד קבוצת נשים ביום שני. שני נשי! קבוצת נשים בימי שני. מי שרוצה להצטרף לקורס של ה-FHT, פאנגה הילינג טקניק. פסיכותרפיה הוליסטית, אז את מוזמנת להצטרף אלינו, אחרי שבועות אנחנו מתחילים פחות או יותר. קורס בוקר 053-436-1311, אני חוזר, מתחילים קורס בוקר לנשים של שיטת ה-FHT, 053 053-436-1311. תודה רבה למותי, קופר הטכנאי, למאיר לבוביץ' פה על הדיגיטל שהצטרף אלינו. נתראה משתמע בעזרת השם, מחר. כל טוב להתראות. תודה רבה שחזרתם אלינו. והיום איתי אייל אלטאוויל. אייל, אל אתה יודע, נמצא על במות, סטנדאפ, שמח אנשים, מחזק אנשים. אבל פתאום, בגילי שלושים ואחד, מי הנחישו מסלול מחדש? הבשורה האחת הנוראיות ביותר שאנשים מפחדים ממנה זה הטלפון מאיזו בדיקה שעשינו ואומרים לך, יש לך את המחלה. איך מתגברים על זה? איך הורגים את הסרטן מצחוק? בוא ננסה לשמוע ממנו. בוקר אור, מה איתך? תספר לי קצת על אייל. קודם כל, כיף גדול להתארח, כי אני רוצה להגיד, אני מת על האנרגיה שלך, על ההומור שלך, ועל השמחה שלך, וזה... אני מאוד אוהב אותך, זהו, רק חשוב להגיד את זה. תודה. תודה. תספר לי קצת על אייל. אני גדלתי בהרצליה, בגיל 31, זאת אומרת, עוד לפני גיל 31 הייתי בסטנדאפ, עשיתי סטנדאפ, צפטי בידור, למדתי משחק, כתבתי קצת לטלוויזיה, הייתי בכל השמח של החיים ובהשתדלות לשמח כמה שיותר. ובגיל 31 חזרתי מהופעה בבית פרטי, אחת הגרועות בחיים שלי, אגב, לא היא הייתה קשורה אחר כך לסרטן. והתעוררתי פשוט באמצע הלילה עם כאבים פסיכיים בבטן. ממש כאילו מישהו תוקע סכין, מוציא, כמו דקירות כאלה חזקות. בלי שום הכנה מראש, מה פתאום? כלום, Out of nowhere, ממש אבל Out of nowhere. יש לזה גם הסבר אחר כך, אני בדיוק אסביר, היה לי... תכף אני אספר. הלכתי לכל מיני רופאים וכל מיני בדיקות ועניינים, ואחרי זה חודשיים וחצי בערך של... כל מיני בדיקות שכבר ממש הייתי ב... היה קשה לי ללכת וקשה לאכול כבר כל פעם ששתיתי מים ואכלתי, היה כאבים חזקים בקיבה. התברר שהיה לי איזה גידולון קטן של 20 סנטימטר בבטל, oh, okay. <laughs> שזה אגב ההסבר לפתאומיות גם, uh -huh. כי בחלל הבטן הוא יכול להתפתח. רק כשהוא נגע בקיבה, uh -huh. אז התחיל לי הכאבים, כי הרגשתי את oh. זה, חלל הבטן הוא נתפס על הלבלב, uh -huh. על הטחול, על הכול. ואתה יודע, אתה לא מרגיש כאב. כשהקיבה התחילה ללחוץ, אז אוקיי. התחיל הכאב. איך, איך, איך אתה מגיב עם כזאת, כזאת? מה זה? זה יכול לפרק את הבן אדם. קודם כל, כמובן ש... שה... אתה יודע, אנחנו מדברים על הומור והכול, אבל ברור שהרגע הראשוני והבשורות, וגם התקופה הראשונית, נקרא לזה תקופת האבל במרכאות, היא, היא לא פשוטה. זאת, זו סתירה לתוך הפנים של... לכולנו יש איזה ויז'ן של סרטן, בן אדם קירח, גבות, מוות. זה ה... אין לה איזה יח"צ טוב, <laughs> לא <laughs> שומר על סרטן זה. במסיבה. Okay. כן, זה לא, לא הולך טוב יחד. Wow. אז כמובן שהתחילו פחדים מאוד גדולים, וחרדות ממוות של מהי, מה אני משאיר אחריי. <laughs> <laughs> אם היית מביאים טלפון עכשיו לאייל <laughs> אז, מה היית אומר לו? וואו, wow. uh, הייתי אומר לו את מה שהיום אני יודע, למרות שזו חוכמה בדיעבד אחרי המסע, uh, זה לטובתך. אתה הולך לצאת הרבה יותר חזק מהדבר הזה. וואו. Wow. זה מתנה מאלוהים, וזה... תרוויח מהמסע הזה כל מה שאתה יכול. אני יכול להגיד לך מה שאמרתי לאורך כל הדרך. גם אם הייתי מת, אני חושב שהייתי מנצח, כי חייתי כל יום עם הומור וצחוק בתקופה הזאת, אני אספר על זה, וגם באמת הרווחתי מכל דבר במסע. זה לא אומר שהכל היה קל, רחוק מזה, זה לא אומר שלא היו תקופות של התרסקויות, היו ו... בסיטואציות מטורפות, שהאונקולוגית באה ואומרת לי, אחרי שאני כבר עוד איזה חודשיים מסיים את הטיפולים והכול, הכול, הכול אנחנו בטוחים שהכול מעולה, הכול טוב, גידולים נסוגו משמעותית. אני חוזר מאירוע התרמה שעשו לי, שעזר לי לתמוך בי כלכלית. הופעתי שם 20 דקות סטנדאפ על הסרטן, מגיע ביום ראשון, יומיים אחרי, יום וחצי אחרי, לאונקולוגית, פספסו, וזה קורה, כולנו בני אדם, בדיסקים גרורות, בהשוואה. עכשיו אני צריך גם השתלת מעך עצם, אני צריך הקרנות, אני צריך עוד ניתוח. זה ריסק אותי שכל... יש תקופת אבל, אתה אומר, שזו התקופה שכל אחד בעצם מעכל, או לא מעכל, בסדר, אבל צריך להתמודד עם זה. חד המציאות. נכון. ואז יש שינוי מסוים? יש איזשהו רגע של שינוי? תראה, יש שלב? זה שלב. אני חושב שהוא החלטה. הוא החלטה של ההבנה של... זה, זה תלוי בך מה יהיה עכשיו. Okay. אתה יכול להיות בדיכאון, אתה יכול להיות בבאסה, אתה יכול לתת לזה להוריד אותך, mm -hmm. ואתה יכול להגיד, אוקיי, אני, אני, אני אעשה משהו, זה, זה ה הכוחות אצלי, mm -hmm. יש דברים שהם נסתרעות דרכי האל, וזה דברים שהם גם לא קשורים אלינו, אבל כן יש לנו שליטה על המצב, אנחנו יכולים לבחור איך להתנהל בתוכו. Okay. ואיך להתנהל? איך, תבח... איך בחר? ואני בחרתי לעשות שני דברים מהותיים שמאוד, ששינו לי את החיים. אחר כך עוד עשיתי עוד כמה, אבל השניים הראשונים היה באמת, קודם כל צילמתי את כל התקופה. לקחתי מצלמת וידאו, הכל מתועד, כל הקטעים, <ע> הכל <ע> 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 במקומות הכי קשים, בניתוח, בהודעה של האונקולוגית שסיפרתי, בכל מקום. גם על הצחוקי על זה, וגם את הקטעים המאוד קשים <עזר>, והבכי <עזר>, והזה. <עזר> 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 זה עשה לך... מה? לא רק שזה עזר. זה... אפשר לי שני דברים. תראה, אני הייתי לפני זה בן אדם, אמרתי, עשיתי סטנדאפ וצחוקים והכול, הייתי בן אדם שמאוד מפחד להתמודד עם כאב העצב. Mm -hmm. לא הייתה... הייתי בן... טוב, אני אגיד את זה היום בצורה הכי... הייתי בן אדם בלתי נסבל. <laughs> ברמה, באמת, אני לא מתבייש להגיד את זה על עצמי, <laughs> ברמה שהיה קשה לנהל איתי שיחה, היום אני מבין את זה, wow. שנעצרת רגע על משהו שהוא דרמטי, okay. נקרא לזה, מפחד שלי, עם דברים בילדות, היום אני מבין את זה והכול. <laughs> ועצם הצילום... אפשר לי קודם כל להיות כמו איזה שחקן שמשחק תפקיד בסרט, וזה כאילו לא אני. וואו. ונתן לי את האופציה לבטא כל מיני אה, אה, רגשות כמו פחד, תסכול, כאב, בכי, שהרבה פעמים מול אנשים ש... היה קשה לי לעשות את זה. Okay. ואז מה שקרה, שהיה מדהים, שככל שעשיתי את זה מול המצלמה, פתאום גם מול אנשים היה לי קל להיפתח. כי אמרתי, okay. אוקיי, תרגלתי את זה על, mm -hmm. על יבש, כלא אייל. Mm -hmm. עכשיו, כאייל זה בסדר גם. Yeah. זה שחרר אצלי המון המון דברים. זה מהבחינה הזאת. הדבר השני שעשיתי אה, היה באמת לנסות ולהסתכל על הסיטואציה, שוב, זה לא תמיד היה קל, אבל כמה שיותר עם הומור וצחוק, כמה שיותר לצחוק על המצב, כמה שיותר אה, אה, לנסות לראות את הדבר, לקחת צעד אחורה ולהסתכל על זה מאיזושהי זווית, אתה יודע, אני אתן לך דוגמה, סתם, דוגמה קטנה, שמישהו נכנס אליי לחדר. ואז אני עשיתי צחוקים בטיפולים והכול, באמת השתדלתי, ואז נכנס מישהו לחדר, לא פגשתי אותו בחיים, הייתי באמצע הטיפולים, דחף את הראש שלו פנימה, אמר לי, פשש, תאמין לי, בשיא הרצינות, אני מעריץ אותך איך שאתה מתמודד, במקומך כבר מזמן הייתי מתאבד. ויצא, איש יוטי קרא, אותו שהוא לא פתח לי את החלון, אז אני אומר, עצם ההסתכלות, היכולת הזאת, אגב, אני קראתי לו חזרה ואמרתי לו, בכיף, אם רק יש לך אפשרות לפתוח לי פה את החלון, אני עושה את זה. והוא ישר צח וזה שחרר איזה משהו, אז היכולת הזאת באמת לקחת צעד אחורה ולא להסתכל על הדברים באופן דרמטי, על אף שהסיטואציה היא קשה מאוד, ומשפט כזה הוא בקלות בתקופה אחרת יכל לטלטל אותי ואתה יודע, לגמור אותי גם, לא להוריד את כל הדרייב והאנרגיה. זה שתי החלטות באמת שלקחתי והחלטתי ללכת איתן עד הסוף. בהמשך ובמהלך הטיפולים, גם עם הקשיים והכל, עשיתי סטנדאפ תוך כדי על הסרטן. וואו. מה, אתה צוחק על הדרך? אתה צוחק על מה שאתה מרגיש? מה יש לצחוק? על הכל. תראה, סרטן זה לא דבר מצחיק. בוא נגיד את זה כסרטן. אבל הסיטואציות, התגובות של האנשים, למשל חבר שלי, שאתה שיושב אצלי בבית שלושה חודשים אחרי, ועדיין הוא כולו לבן, והוא אומר לך, אני לא ידעתי. אתה סיפרת, ואני ישר הוצאתי את התמונות שלנו מהצוות בידור, ואני התחלתי להיזכר בך, איך פעם היית בן אדם מצחיק, איך פעם היו לך אנרגיות, איך פעם... ואני אומר בן אדם, אני חי, כאילו, עוד רגע הוציא סידור, עשה עליי קדיש. אז אני אומר, התגובות של האנשים, היכולת באמת להסתכל על זה רגע, ולהגיד, זה שלהם, זה של הסביבה, והיו המון סיטואציות, מקלה עליך את ההתמודדות. סרטן הוא לא דבר מצחיק, ויש דברים קשים, ויש אנשים שאיבדו אנשים, על אף שאני, אתה יודע, מאמין שגם על מוות זה דבר שצריך ואפשר לצחוק על זה, כולנו נמות בסוף. <laughs> <laughs> בדקו <laughs> את זה, אגב, מחקרית 100%, <laughs> <laughs> כל <laughs> מי שנולד <laughs> מת, <laughs> כן? <laughs> זה נולד, לא, זה אי אפשר לצאת מזה. אבל השאלה באמת איך אתה חי, <laughs> ואני חושב שלחיות את זה עם הומור ועם צחוק, לצד הקשיים, שוב, <laughs> זה לא אומר לא לקבל את הקושי. <laughs> אני, <laughs> אני, אני באמת מאמין שאם לא תקבל את הקושי, <laughs> תסתכל לו בעיניים <laughs> ותלמד איך ללכת עם הפחד יד ביד ועם הכאב יד ביד. הצחוק הוא לא היה אמיתי, זה מה שקרה לי לפני. Wow, okay. צחקתי עם מקום של בריחה. אני mm חושב -hmm. שפה הצחוק הוא יותר מקום של התמודדות. Mm -hmm. אגב, אני חייב להגיד, גם במהלך הסרטן היה סוג של בריחה, כי אתה בריצה. Mm -hmm. אחרי זה הייתה לי תקופה מאוד קשה של רגע... של פתאום הכאפה של כל מה שחוויתי. Mm -hmm. אבל ברגע שרגע שנייה נתתי לדברים לשקוע, נתתי לה כאב להיות, אז היה קל יותר להסתכל עוד אחורה על הדברים, ועוד mm -hmm. יותר... אה, להסתכל על זה בהומור ובצחוק. Okay. ואגב, שנתיים אחרי שחשבו, שחזר לי הסרטן, ב-80% צלצלו אליי, wow. כתבתי ספר שנקרא סרטן מת מצחוק, שבו אני כל פעם חוזר אחורה okay. לדעת מה הצחיק אותי אז, כי היה לי מאוד קשה mm -hmm. באותו רגע שוב לחוות את הדבר הזה, היה את הידיעה פתאום. כשיש לך תאידי. מתקשרים כפתאום לך, חשבת שהכל בסדר, אבל סליחה שאנחנו נכון לך, אנחנו חוזרים חזרה. כן, היו לי כאבים בגב, הלכתי לרופא, עשו בדיקה, ואז הוא צילצל אמר לי 80 אחוז, חזר. אני אעשה ספוילר, בסוף הכל היה בסדר. אה, אוקיי. כן, אבל בחודש הזה כתבתי את העניין, הכרתי גם את אשתי בחודש הזה, שזה היה מדהים, שזה גם כתוב. אבל אני אומר, שם באמת גם ההומור והצחוק כבר אפשרו לי בפרספקטיבה של מרחוק. להסתכל על זה ויותר להכיל את המצב, אני חושב שהפעם השנייה הייתה יותר קשה אפילו, ברמת אפילו הידיעה. אוקיי. עכשיו גם בחיים, הסרטן זה לא איזשהו משהו ש... נכון, זה היה, ברוך השם, יצאנו מזה, וזה מלווה ברקע, נכון? זה מלווה ברקע, שמע יחזור, לא יודע מה, פחד מסוים. תמיד, תמיד. מה עושים עם זה? אני חושב שכמו כל דבר בחיים, קודם כל נותנים לזה להיות. Okay. לא מדחיקים את זה, mm -hmm. הם משתדלים לא לתת לזה יותר מדי מקום, כי בסופו של דבר אנחנו חיים את הכאן ועכשיו, אין לנו באמת שליטה על מה שקורה קדימה mm -hmm. והכול, mm -hmm. אתה יודע. Mm -hmm. הנה, ברגע אחד, כמו הבשורה הזאת, 80% אחוז חזר, חודש אחרי אין כלום. Okay. אז, okay. אז עכשיו, אם אתה חי את כל החודש הזה בדיכאון ובזה, mm -hmm. אתה יודע, מה, מה, מה עשית בזה אפילו לעצמך? הפסדת גם את החודש הזה ולך תדע. Mm -hmm. אני אמרתי, אני אעל את זה עוד יותר, נעשה ספר שייתן כוח לאחרים, okay. שיוציא את הרגשות okay. שלי החוצה. אבל <אח> אני באמת חושב שלנסות <אח> <אח> להיות בכאן ועכשיו, להבין שרק בזה אנחנו יכולים לשלוט. <אח> אין, אין באמת, זה לא קל, אין מה לעשות, וזה תמיד, אתה יודע, המחשבות מנקרות, אבל שמגיעות רגע להרגיע, אתה יודע, אני עושה מדיטציה כל יום, זה מאוד מרגיע אותי, <אח> מאוד מאפס. אני יכול לקום בבוקר עם מחשבות ודברים ועניינים, רבע שעה עשרים דקות, באמת, אתה יודע, המוח, <אח> זה הרבה המוח שלנו מייצר, <אח> <אח> הזה, זה לא... מה אתה עושה היום? הבנתי שהיום אתה עוזר לאחרים לספר את הסיפור שלהם? כן, היום, בעקבות הסרטן מת מצחוק שעשיתי, ובאמת הגיע למעל 200 הרצאות, נתן כוח גם בארץ, גם בעולם, עשיתי TED באנגלית של זה, זה הייתה סדרת טלוויזיה, את הספר. ראיתי כמה כוח זה נותן, החלטתי לקחת את כל הניסיון שלי מהמשחק ומהכתיבה, ובעצם ללוות אנשים ולכתוב להם הרצאות וסדנאות. שיוציאו את הסיפור האישי שלהם החוצה. תן טיפ איזה משפט אחד, איך אתה יכול לעזור למישהו באמת להוציא את הסיפור? מישהו עבר דברים, מה הוא עושה? קודם כל, ברגע שאנחנו נפגשים, אני שומע את הסיפור, אני מבין על מה זה יושב, על איזה צורך, מה המהות והשליחות והמשמעות שהוא רוצה לתת לעולם, על איזה פצע אישי ורגשי זה יושב אצלו. אני תמיד אומר שכתיבת הרצאה זה סוג של טיפול פסיכולוגי שבסופו יש מוצר. אני חושב שעבורי זה היה ככה, ואני מאמין שזה גם עבור אחרים. מעניין. אני חושב שלכל אחד מאיתנו יש סיפור, ובסוף אנחנו רוצים לעשות את העולם יותר טוב. ש... ודרך הסיפורים אני באמת מאמין שאפשר לעשות את זה, וזו השליחות שלי היום בחיים. מדהים. אייל, תודה רבה רבה. אני חושב שהיית אשרה לכולנו. תודה לך. לכולם, וזה רשם, נמשיך עם הצחוק הזה לחזק אחרים ולעודד אותם. אמן. מדהים. אייל, תודה רבה תודה רבה. תודה לך, כיף גדול. זהו יקירה, אז קודם כל בואו נבין שלא לך משנה, שלא יהיה לנו אף פעם בשורות רעות, אבל אם זה קורה, אנחנו באים ללמוד מזה, אנחנו באים לעבור את השיעור, אנחנו נגדל מזה, ואולי גם אנחנו נשנה את העולם לעולם טוב יותר בזכות הסיפור שלכם.